היי חברים, כאן המסה קג'ו ועמית אופיר. הגענו הבוקר לאקו להיפגש עם בעלי עסקים ובעלות עסקים מדהימים ומדהימות שבחרו לעשות שינוי משמעותי בעסק שלהם, להעצים את העסק שלהם, להגדיל את ההכנסות וללמוד איך לעשות את זה נכון וממוקד. עמית, אתה רוצה להוסיף משהו? כן, אנחנו נמצאים בקונספט ש... נקרא טיולי העצמה לעסקים, ביזנס ופלז'ר. אנחנו משלבים את העסק עם חוויה אותנטית ומעניינת, להתחבר ככה לתשוקה שלנו, להבין מהם הדברים שיכולים לעזור לעסק שלנו, להפוך להיות עסק יציב ורווחי, מבודל ומיוחד משאר העסקים האחרים. ובעצם אנחנו הגענו לכאן כדי לחוות חוויה אותנטית באקו. אנחנו נתחיל כאן בהמשך של הטיילת בבית קפה נחמד, נתחיל עם ארוחת בוקר קלה, אחר כך ארוחת צהריים, תוך כדי ייעוץ עסקי של מספר שעות, שאותו תעביר נעמה את החלק הראשון ואני את החלק השני. אחר כך אנחנו נמשיך לתוך העיר העתיקה. אנחנו ספרי לנו מה אנחנו הולכים לעשות. נעשה מסע בעיר העתיקה ונגלה גם איך אפשר להפוך כל חוויה יומיומית לשיווק אותנטי, נלמד איך לשים את עצמנו על קדמת הבמה, איך לצאת לאור עם המתנות שלנו, נחווה כל מיני דברים שיפגשו אותנו בדרך ונלמד דרכם איך אנחנו פועלים ביום יום שלנו ואיך אנחנו פועלים בעסק שלנו. כל הזמן נעשה את ההתאמה הזאת בין החיים שלנו לעסק שלנו, איזה כפתורים מפעילים אותנו ואיך לעשות שינויים ושיפורים כדי להיות יותר טובים ויותר עוצמתיים. מחכה לנו גם ביקור באולמות האבירים, שזה מקום מדהים ומרתק, שהוא גם פיסת היסטוריה מעניינת. המון המון הפתעות שאנחנו הכנו, והמון המון הפתעות שאנחנו לא יודעים שאנחנו יקרות. הולכים לקרות, לפגוש. דוגמה מצוינת לזה זה שהגענו לכאן בבוקר, ופתאום אנחנו רואים כאן את ה... רמזים של הקריסמס שעומד לבוא בשבוע הבא, והכל מנצנץ ושמח וצבעוני, גם בבית הקפה הם עיצבו שם בצורה מיוחדת ועוד מעט הוא נפתח. והדברים הקטנים האלה זה הסיבה שבשבילה פתחנו את העסק, והרבה פעמים אנחנו מרגישים שהעסק לקח שליטה על עצמו ומנהל אותנו, ואנחנו בעצם הגענו לכאן כדי להחזיר את השליטה לבעלי העסקים, להגדיל כמובן את ההכנסות כאן של תושבי אקו, לתת להם גם פרנסה טובה. זה חלק מהכיף שלנו, גם לחוות וגם... את החוויות וגם לעשות עסקים. מעבר לזה אני רק אגיד, אנחנו באנו גם לעזור לאנשים באמת לעשות קפיצות מדרגה משמעותיות בעסק שלהם בזמן מועץ ובזמן קצר, וגם להדליק להם את התשוקה מחדש. כי בלי תשוקה ובלי השמחה הזאת ובלי החיוך הזה שאנחנו קמים אליו, אם אנחנו רק נהיה בהישרדות ובמקום הזה של צריך עוד שקל, צריך עוד שני שקל, צריך עוד לקוח, צריך המרדף הזה, אז אנחנו נהפוך להיות מותשים, וזה כמובן משפיע ישירות על העסק שלנו ועל היכולות שלנו ועל הביצועים שלנו בעסק. אז זה חלק ממה שאנחנו עושים פה, השילוב בין ביזנס לפלז'ר, זה השילוב המנצח בשביל להיות עסק פורץ דרך, מוביל, מצליח וכזה שאנשים באמת רוצים להתחבר ולהיות חלק ממנו, לקוחות רוצים להיות חלק ממנו. אתם יודעים, הרבה פעמים ביום אחד כזה אפשר לעשות קפיצה מטאורית רק על ידי סידור מחדש של הדברים הקיימים בעסק. זאת אומרת, לא צריך עכשיו לעבור תהליכים ארוכים בהכרח כדי להבין שהדרך שבה אנחנו מתנהלים לא מקדמת אותנו ולא מובילה אותנו ליציבות ולהיות מספיק רווחיים בעסק. וזו הסיבה שאני ונעמה מאוד אוהבים את הקונספט הזה של לשלב את העשייה בתוך הטיול. כי במקום הזה ובזמן יחסית קצר אנחנו נמצאים פה יום שלם אל מול פגישת ייעוץ שהיא לפעמים במשרד, פחות השראה, פחות כיף. ובזמן יחסית קצר של כמה שעות אנחנו יכולים להגיע לפריצות דרך מאוד מאוד משמעותיות. אז זה מחכה לנו היום מלא מלא קסמים והמון המון ידע וערך מקצועי וחוויות מרתקות ואנשים מדהימים. וזהו, אתם פספסתם את היום הזה, אבל אם אתם רוצים להגיע ליום העצמה העסקי הבא, אנחנו עושים את הימים האלה במקומות נוספים בארץ וגם בעולם, לפעמים זה גם יותר מיום אחד אלא
רצף של מספר ימים, אפילו שבוע, שאנחנו נוסעים לחופשה בכל מיני מקומות מעניינים, אקזוטיים ומטריפים, ולמעשה מנצלים גם את הזמן שאנחנו שם עבור שיווק ויצירת חומרים שיווקיים, אם זה תמונות תדמית, אם זה סרטוני וידאו, אם זה לייבים וכל מיני דברים שיכולים להקפיץ את העסק שלכם ולהפוך את החופשה הזה, החופשה הזו להכנסה, פשוט למקור הכנסה נוסף שאתם יכולים ליהנות ממנו. אז תכנסו לקישור ובואו תשאירו לנו פרטים. תגלו איפה הטיולים הקרובים ופשוט תצטרפו אלינו. תגלו איפה הטיולים הקרובים שבהם אתם יכולים לגלות את עצמכם ואת העסק שלכם מחדש. אני המצאתי עכשיו. אז שיהיה לנו בהצלחה, ואנחנו מחכים לכם. נתראה בקרוב. ביי.